אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה המצב? איך הולך? אני מקווה מאוד שאתם בטוב, ושאתם מרגישים על הכיפק. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 27. והיום נדבר על גל העלייה לארץ ישראל בעקבות המלחמה. בפרק הזה נדבר לא עם אחד, לא עם שניים, אלא עם 3 מרואיינים, שיספרו לנו את כל מה שהם יודעים על הנושא המעניין הזה. נתחיל את הפרק עם מנהלת של קבוצת פייסבוק גדולה, שמיועדת לאנשים שחושבים לבוא לישראל. ממנה נעבור לפרויקטורית שעובדת בעיריית ירושלים, שעוזרת לעולים להיקלט ולחיות בארץ. ונסיים את הפרק עם עולה חדש, שבחר להגיע לישראל עם בת הזוג שלו דווקא עכשיו, ממש באמצע המלחמה. אז כמו שאתם שומעים, הולך להיות לנו פרק מעניין במיוחד, שאולי גם יוכל לעזור למי שחושב על לעלות לארץ. טוב, אז יאללה. תרימו את הווליום וכנסו לריכוז, כי אנחנו מתחילים. איתיאל אברהם מנהלת קבוצה בפייסבוק שנקראת Let's Talk עלייה. עולים helping עולים. בזמן האחרון הקבוצה הזו גדלה באופן מטורף, והפכה למאוד מאוד פעילה, עם המון פוסטים של שאלות ותשובות, שכמעט כולן קשורות למעבר לישראל. אנסה להבין עם איתיאל אם יש קשר בין המלחמה המתמשכת לבין מה שעובר עכשיו על הקבוצה. אז שלום איתיאל. שלום שלום. תוכלי לספר קצת על הקבוצה שהקמת? מה המטרה שלה בעצם? בשמחה. אז הקהילה שלנו נקראת Let's Talk עלייה, עולים helping עולים, והמטרה שלה היא לשמש בית, לעזור למי שחושב לעלות לארץ, על כל התהליך וכל המשתמע, וגם לשמוע מכאלה שכבר עשו את התהליך הזה. וכמה זמן הקבוצה הזאת קיימת? מתי בעצם הקמת אותה? אז הסיפור המעניין פה זה שהקבוצה הוקמה לפני כשנתיים, 1.5 שנה. הקבוצה הזאת בזמנו מנתה כפחות מ-2,000 איש, ועכשיו, לאחרונה במלחמה, היא קפצה לכיף שעכשיו עומדים על 7,900, כמעט פי 4, בתוך טווח של פחות מחודש. מבחינת כמות אנשים, אז יש ממש קפיצה משמעותית של הצמיחה בקהילה,
עכשיו בחודשי המלחמה. פתחתם את זה קצת לפני המלחמה, וזה בעצם התפוצץ רק בחודשים האחרונים? מה קרה בחודשים האחרונים? אני חושבת שיש פה קשר כלשהו לנושא של התגברות האנטישמיות והמון מחאות ברחבי העולם נגד ישראל, אם תרצה נגד המלחמה, בעד Free Palestine על כל המשמעויות שלה, ותחושת חוסר הביטחון שזה הביא איתו לקהילות יהודיות ברחבי העולם. אני אומרת את זה מכיוון שזו צמיחה שלא רק הקבוצה שלנו חובה אותה, אני מזהה מגמה דומה בעוד קבוצות, שגם יש לי קצת קשר עם האדמינים שלהם, וגם הנה רק לפני שבוע הגיעה לפה עלייה של כ-260 משפחות, ויש קליטת עלייה לא קטנה שקורית עכשיו בעקבות המלחמה, ללא שיש קמפיין או עידוד כלשהו מצד המדינה, ואנחנו רואים המון משפחות וגם מבוגרים, גילאי 60 פלוס שעולים עכשיו. ספרי לי קצת על הנושאים שמעניינים את מי שחבר בקבוצה. מה מעסיק את מי שחושב לבוא ולגור בישראל? אז יש התמקדות באתגרים צפויים, זה אחד הנושאים שהוא מרכזי ודומיננטי מאוד. שמעתי שיש קושי כזה וכזה, איך אתם עולים שכבר עלו, התמודדתם? מה הפתרונות שאתם מציעים? אז יש פה עניין של אתגרים, אם זה אתגרים לוגיסטיים, פיננסיים וכו'. זה נושא אחד. הנושא השני מרכזי שמתייחסים אליו, זה הנושא הכלכלי והקהילתי. אני שמה את שניהם ביחד, כי הם הרבה פעמים קשורים אחד בשני. אחד הנושאים המרכזיים שעולים מחפשים לתת להם מענה, זה איפה הקהילה או היישוב או המקום בארץ שהכי מתאים לצרכים שלי, ומה המשמעויות הפיננסיות של לגור שם או בכלל לעלות לארץ. יש לך יכולת לדעת מאיפה האנשים מגיעים לקבוצה? מאילו מדינות הם באים? השאלה מאוד מעניינת. השאלה היא מעניינת אותי באופן אישי, מכיוון שלרוב בעבר, לפני המלחמה, עיקר ההתעניינות בעלייה ועיקר המספרים המשמעותיים הם מצפון אמריקה, לפחות בהתרשמות שלי בקבוצות. ולעומת זאת, ממש בחודשים האחרונים, אני מגלה שזה כמעט 50-50 אל מול אירופה. שזה מאוד מעניין, מכיוון שזה עולה בקו אחד עם מה שהתייחסתי אליו קודם, בהקשר של הנושא של עליית האנטישמיות ועליית ההתנגדות, ותחושת החוסר ביטחון שיש ליהודים באירופה כרגע. אז יש לא מעט מאירופה וגם מדרום אמריקה. המדד שלי הוא כותבי הפוסטים ומהיכן הם. יש לי יש אפשרות לראות את הנתונים האלה, וגם לפי השמות אפשר לזהות. אז זה מאוד מעניין לראות את התופעה הזאת בחודשים האחרונים, שבועות האחרונים. אני מתאר לעצמי שבגלל שהקבוצה פתוחה בפייסבוק לכולם, מגיעים אליה גם אנשים שלא בדיוק אוהבים את ישראל. אתה עלית פה על נקודה רגישה שאנחנו כולנו בקהילה מתמודדים איתה כרגע ביחד. וכשאני אומרת מתמודדים איתה, אני מתכוונת לזה שמרבית הקבוצות בנושא של עלייה, אם לא כולן, ממה שראיתי, הן פרטיות, private, בעוד שהקבוצה הזאת היא public,
כלומר כל אחד יכול להצטרף אליה, ועדיין יש לה סינון. זאת אומרת, הם לא אוטומטית מתקבלים. אני קולטת את הפנייה שלהם, אני עוברת אחד על הפרופילים שלהם וקבוצות שהם חברים בהם, וגם הם צריכים לענות על כמה שאלות כסינון ראשוני, אבל כן, זה עדיין לא הרמטי, ויש נפילות פה ושם, ונכנסים אנטי-ישראלים ובוא נגיד ככה, וספאם למיניהם, למרות שבשבועות האחרונים הצלחנו לשפר את זה. אבל יש פה התמודדות מעניינת עם הרבה פוסטים, ניסיונות, בוא נגיד ככה, זה לא צולח להם כי זה נחסם עכשיו, אבל לא מעט ניסיונות גם שהיו מוצלחים לפוסטים אנטי, ויותר מתוחכם מזה, נכנסים בצורה רדומה. זאת אומרת, הם מתחברים עם פרופילים פיקטיביים, עם שמות יהודיים, רק כחברים, הם לא פעילים בהתחלה בקבוצה, ואז אין לך אינדיקציה שמשהו לא בסדר, ולאט לאט הם עונים לאנשים ששואלים שאלות, עם תגובות, בוא נקרא לזה, חינוכיות במרכאות, שבאות להציג התקפה שכנגד, למשל, אם אנשים שואלים על התיישבות, אז הם יבואו וידברו על colonizers, ויטענו את כל הטענות שהם משמיעים וסופגים בתקשורת לא מעט, ולכן יש פה ממש מלחמת גרילה שהתגברה והתעצמה בחודשים האחרונים, אבל לאט לאט הסינון משתפר וכמעט ואין מקרים כאלה בשבועיים האחרונים, אז אפשר להגיד שיחד בעזרה עם הקהילה נותנים מענה לבעיה הזאת, ללוחמת הגרילה הזאת שצריך להתמודד איתה. משהו שמטריד את כל הצדדים, ואנחנו חיים אותו גם ברשתות, לא רק בשטח. איתיאל, ככה, לפני שמסיימים, יש איזה משהו שאת רוצה לומר למאזינים, שאת חלקם אולי יעניין להצטרף לקבוצה שלכם, או לקבוצות דומות בפייסבוק? כן, חשוב לי לבוא ולהגיד שיפיצו החוצה את הקיום של הקבוצה לכל מי שאפשר וצריך, שהחברים בה מאוד שמחים לעזור ולתרום מהידע שלהם, וזה משהו שגם מאוד מאפיין את ישראל לפי הפידבק של אנשים שעולים לארץ, אומרים ביחס למדינות שמהם הגיעו בחוץ לארץ, שיש פה הרבה הדדיות ורצון לעזור, גם כשמדובר באדם זר לחלוטין. העלייה לארץ והמעבר ולקחת את עצמך ולנתק את כל מה שהיה מוכר ולעבור ארץ, תרבות אחרת, חשיבה, מנטליות אחרת, היא לא פשוטה, ולכן you need to get all the help you can get. אז אני כולי תקווה שנמשיך לספק את הסביבה התומכת הזאת לכל מי שרק אפשר וכמה שיותר. אחלה. איתיאל, המון המון תודה לך על השיחה הזאת. בשמחה רבה ובהצלחה וישר כוח עם הלמידה של העברית. ועכשיו נעבור לאמילי לייטסטון, שעובדת ברשות העלייה והקליטה בעיריית ירושלים. שלום אמילי. היי עומר, מה שלומך? אני מצוין, תודה רבה. אמילי, תוכלי לספר לנו קצת על עצמך ועל המקום שבו את עובדת? כן, אז לי קוראים אמילי לייטסטון. אני עליתי לירושלים לפני 17 שנים
מניו יורק, ועכשיו אני עובדת ברשות העלייה והקליטה בעיריית ירושלים, ואני עובדת עם עולים חדשים דוברי אנגלית, טרום עלייה, זאת אומרת לפני העלייה, וגם אחרי שהם מגיעים לארץ. אוקיי, תוכלי בבקשה קצת להרחיב על זה ולספר על זה עוד? אז אני עובדת עם עולים חדשים, אנשים שחושבים על עלייה לירושלים, אנשים שיודעים שהם רוצים לעלות לירושלים. אני עובדת עם אנשים מכל מיני מקומות בעולם, גם מארצות דוברות אנגלית, כמו ארצות הברית ואנגליה ואוסטרליה ודרום אפריקה וקנדה, אבל גם מקומות אחרים כמו גרמניה, סקנדינביה, איטליה, הולנד ועוד הרבה מקומות. אני עובדת עם אנשים שלא מדברים צרפתית, רוסית, ספרדית ופורטוגזית. יש לי עמיתים אחרים במשרד שלי שעובדת עם האנשים האלה. אז מה אני עושה ביום יום? אני מדברת עם האנשים האלה, לפעמים לפני העלייה הם לא יודעים איפה הם רוצים לגור בירושלים. ירושלים היא העיר הכי גדולה בארץ, כי יש לה יותר ממיליון תושבים, ויש הרבה שכונות, וכל אחת עם אופי שונה. אז אני מדברת עם אנשים, אני מסבירה להם על שכונות שונות, אם יש משפחה עם ילדים, אז אני מסבירה להם על מערכת החינוך, על בתי ספר וגנים, אני עוזרת להם למצוא מסגרת מתאימה, גם לילדים עם צרכים מיוחדים, אז אני מסבירה מה התהליכים בארץ, ושצריך לעשות אבחונים, ואני ממש עוזרת לאנשים האלה לעזור לילדים שלהם לקבל את התמיכה שהם צריכים. גם אנשים בארץ שהם עוד לא עלו לארץ, אני עוזרת להם לשנות את הסטטוס שלהם לעולים חדשים, ואז אחרי שאנשים עולים לארץ, אני יכולה לעזור להם גם עם דברים אחרים, כמו כל העניינים עם הביורוקרטיה, להוציא תעודת זהות ביומטרית, עם מים וחשמל, גם ארנונה, לקבל הנחה בארנונה, תיווך עם משרדי ממשלה כמו משרד הפנים, משרד הקליטה ועוד. אני לא אמרתי את זה קודם, אבל גם כשהם מגיעים וגם לפני שהם מגיעים, אנחנו יכולים לעזור לעולים חדשים לחפש דיור, איפה לגור בירושלים, וגם תעסוקה. אנחנו יכולים לעזור לעולים חדשים למצוא עבודה מתאימה בארץ. תגידי, מה היית רוצה שאנשים ידעו על העיר ירושלים? למה לדעתך כדאי לעולים להגיע דווקא לשם? אז הרבה אנשים חושבים שירושלים היא עיר מאוד מאוד דתייה, וזה נכון, אבל לא במובן שאנשים חושבים. הרבה אנשים חושבים שהעיר רק חרדית, אבל דווקא יש בירושלים את הכי הרבה בתי כנסת לא אורתודוקסים בכל הארץ.
זאת אומרת, יש לנו בתי כנסת שוויוניים, מסורתיים, קונסרבטיביים, רפורמים, אפילו מהתנועה של הרנואל. והרבה מהדברים המעניינים שקורים בתנועות יותר ליברליות ויותר פרוגרסיביות, קורה בירושלים. אז מבחינת הגיוון שיש לנו בעיר, ומבחינת הגיוון של העולים שמגיעים אלינו, יש לנו מכל הקשת הדתית. מאנשים שהם לא דתיים בכלל, לאנשים שהם דתיים בדרך שלהם, לאנשים ששייכים לכל מיני זרמים ותנועות שונות ביהדות, וזה המקום. כאן כל הדברים קורים. אז מבחינה דתית יש לנו הרבה מגוון, ולא רק אנשים שהם חרדים או דתיים לאומיים. יש לנו הרבה אנשים שמגיעים לירושלים בגלל עבודה. הרבה אנשים מושכלים, הרבה רופאים, אנשי הייטק. יש לנו הרבה עמותות בירושלים ומוסדות מאוד גדולים. יש הרבה אפשרויות לעבוד בשפה זרה בירושלים, אבל באמת צריך עברית. אפילו אם עובדים בשפה אחרת, ללמוד עברית זה מאוד מאוד חשוב. אני לגמרי מסכים איתך. עוד שאלה שמאוד מעניינת אותי, היא האם בגלל המלחמה אתם מרגישים איזה שינוי מבחינת כמות העולים ומאיפה שהם מגיעים? אז השנה יש לנו הרבה עולים והתעניינות בעלייה בצרפת. אני חושבת שיש לנו הרבה יותר ילדים בבתי ספר ובגנים כאן מצרפת. השנה אולי כמעט כפול משנה שעברה. אני חושבת שבעקבות המלחמה כאן יש הרבה אנטישמיות גלויה בהרבה מקומות. כשאני מדברת עם מועמדי עלייה, הם מספרים לי על המצב באזור שלהם, והרבה פעמים הם מספרים לי על אירועים אנטישמיים. ואני חושבת שהעלייה באנטישמיות בחוץ לארץ גורמת להרבה אנשים לחשוב לחזור הביתה לירושלים. אמילי, לא שאלתי אותך קודם, כמה זמן את עובדת בתפקיד שבו את נמצאת עכשיו? אני כאן עכשיו 2 ומה את חושבת על העבודה שלך? אני רואה את התפקיד הזה בתור שליחות. אני מאוד אוהבת את העבודה שלי, אני מאוד אוהבת לעזור לאנשים, להסביר להם איך המערכת עובדת כאן. הרבה פעמים בתחילת פגישה אני רואה שהאנשים מאוד מתוחים, מפחדים, ואז בסוף הפגישה שלנו אני רואה שהם יותר רגועים, ויש חיוך על הפנים, ובשבילי זה אומר הכל. יש לך איזה עצה או 2 לכאלה שחושבים על עלייה ועוד לא עשו שום צעד בכיוון? אז אני חושבת
ככל שמתכננים מראש, הסיכוי שהעלייה תצליח היא יותר. לפעמים יש אתגרים בדרך שאנחנו לא יכולים לצפות אליהם, אבל יש דברים שאנחנו כן יכולים לתכנן. אני חושבת שכבר אפשר ללמוד עברית, זה יעזור מאוד כשאתה מגיע לארץ, שאתה יודע לפחות עברית בסיסית. אני חושבת שיש הרבה אנשים ועמותות שיכולים לסייע, לעזור לאנשים בחוץ לארץ, אם הם חושבים על עלייה, ואני חושבת שכדאי להיעזר בהם. מה את חושבת על הרשתות החברתיות, כמו קבוצות פייסבוק למשל, בתור מקור אינפורמציה לאנשים שרוצים לקבל עוד מידע? אז אני חושבת שהרשתות החברתיות יש להן תפקיד גדול וחשוב, ואני בעצמי עולה לפייסבוק, להרבה קבוצות, עונה על שאלות, אז אני גם מאוד פעילה, אבל מצד שני, אני חושבת שצריך להיזהר, כי לפעמים יש אנשים שנותנים מידע שגוי, ולפעמים מה שנכון למקרה אחד לא נכון למקרה אחר. לכן אני חושבת שצריך לקחת את המידע שמוצאים בערבון מוגבל, ולשלב את זה עם שיחות אישיות עם אנשים מקצועיים. אמילי, שאלה אחרונה לסיום. אם יש מישהו שמקשיב לנו עכשיו ורוצה לעלות לישראל ולגור בירושלים, איך הוא יכול ליצור איתכם קשר? אז יש כמה דרכים ליצור איתי קשר, או עם העמיתים שלי. יש לנו דף בפייסבוק, יש לנו דף באינסטגרם, יש לנו גם קישור כדי לקבוע איתנו זום, יש לנו גם מיילים, ויש לנו גם וואטסאפ. אז יש הרבה דרכים ליצור איתנו קשר, ואנחנו מאוד נשמח לדבר איתכם על ההזדמנויות ותמיכה שיש בירושלים, וללמוד קצת יותר על הצרכים שלכם. מצוין. אז אם תסתכלו באינפו של הפרק, תוכלו למצוא שם את כל הלינקים כדי ליצור קשר עם אמילי והעמיתים שלה ברשות העלייה והקליטה של עיריית ירושלים. מצוין, תודה רבה עומר. תודה רבה לך, אמילי. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו קטן. אם אהבתם את הפודקאסט ואתם מרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לתמוך בי דרך אתר קופי. הלינק שלו נמצא באינפו של הפרק, וגם בדף הפייסבוק שלי. זו דרך פשוטה לתרום לפודקאסט, ולקבל גישה לתכנים מיוחדים שפתוחים רק לתומכים. התרומה היא קטנה, אבל בשבילי היא משמעותית מאוד, ועוזרת לי להמשיך ליצור פרקים איכותיים. ועוד דבר, אם בא לכם לעבוד עוד על העברית שלכם, אפשר גם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין.
אל תדאגו. לא חייבים ללמוד קשה. אפשר פשוט לדבר עברית וליהנות. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. טוב, אנחנו מגיעים עכשיו למרואיין האחרון שלנו, שעשה את המהלך המשוגע לעלות לישראל דווקא עכשיו בזמן המלחמה. אז בואו נכיר אותו ונשמע ממנו למה דווקא עכשיו. שלום אהרון, מה שלומך? מאיפה אתה מגיע לישראל? שלום, בסדר, תודה על הזמנה. אני אהרון, אני באתי לישראל ממקסיקו, ואני גר עכשיו ברמת גן עם אשתי היקרה. תוכל לספר מה גרם לכם לעלות לישראל דווקא עכשיו, בזמן המלחמה? בשבילנו, כל החיים שלנו היינו בתנועות נוער, ציונים. ובשבילנו היה כל הזמן מובן מאליו לעלות לישראל. אבל בזמן המלחמה היה לנו הרגשה שאם אנחנו רוצים לבוא לישראל ולתת משהו, ולהשפיע בישראל, דווקא זה הזמן הנכון כדי לתרום גם למדינת ישראל. ומה? פשוט עזבתם את הכל ובאתם לישראל? ככה זה היה? כן, לגמרי. אנחנו התחתנו רק שנה לפני שעלינו, ואני עבדתי במקסיקו כמורה ומרצה לציונות, יהדות, זהות יהודי, בכל העניינים האלה. וגם העבודה הרשמי שלי הייתה להיות המנהל של המחלקה לעלייה בסוכנות היהודי למקסיקו ולכל דרום אמריקה צפוני. באשתי היא רופאה, היא סיימה את התואר שלה כרופאה, והיא אמורה להתחיל את ההתמחות שלה, אבל בגלל ההחלטה שלנו, היא הולכת לעשות את ההתמחות פה בארץ. לפני שהגעתם לישראל, היו לכם חששות? זאת אומרת, פחדים מהמצב הביטחוני שיש בארץ? אחרי הכל, הגעתם לכאן ממש באמצע המלחמה. כן, אני יכול לתת סיפור שלנו היה מובן מאליו לעלות. אבל בדיוק אני הייתי אמור להגיד לבוס שלי בסוכנות שאני הולך להתפטר מהעבודה ביום 9 באוקטובר 2023. והיה לי פגישה, אבל ברור שבגלל המצב של 7 באוקטובר לא דיברנו על זה. וגם לא ידענו אם באמת אנחנו הולכים לעלות. עוד כמה חודשים אחרי זה אמרנו בסדר, אנחנו כן הולכים לעלות. אבל יש לנו קו אדום. והקו האדום זה תקיפה של איראן. אם איראן עושה תקיפה לישראל, אנחנו לא עולים. אנחנו חוזרים לבית שאנחנו עכשיו, ואנחנו חוזרים לשגרה ולא ממשיכים עם זה. שאנחנו ראינו את התקיפה שהייתה בפסח 2024, אמרנו בסדר, אז לא יהיה. שקמנו בבוקר וראינו שבעצם 99% של התקיפה לא עברו את האוויר הישראלי בגלל ההגנה של צה"ל ושל כל המשתתפים, אמרנו דווקא עכשיו זה המקום הכי בטוח להיות יהודי בעולם. וזה המקום הנכון כדי להיות שם. ואז דיברנו על זה ואמרנו, וואלה,
עכשיו, יותר מכל פעם, אנחנו מרגישים בטוחים לעלות לישראל. אז החלטנו כן לבוא. ומה הייתה התגובה של המשפחה והחברים שלכם על ההחלטה לעלות לישראל בזמן כזה? הדבר הראשון היה אימא של אשתי, אימא שלי, ושניהן אומרות, אתם בטוחים? אתם באמת חושבים שזה הזמן הנכון? כל המשפחה לא באמת התנגדו, אבל כן אמרו שאולי כדאי לדחות קצת, לא ללכת עכשיו, לחכות קצת עד שהמצב יירגע, אבל אנחנו אמרנו, בסדר, זה לא עכשיו, מתי? זה הזמן שלנו. זהו, אם אנחנו מחכים עד שהכל יהיה בסדר גמור, אנחנו צריכים לחכות עד המשיח, ואז לא נעלה. והחלטנו כן לבוא. אתה עובד בארגון ציוני גדול, שיש לו הרבה קשרים עם אנשים שבאים ממדינות מכל רחבי העולם. יצא לך במקרה לראות אם יש עלייה בכמות האנשים שרוצים להגיע עכשיו לישראל? כן, אני יכול להגיד שעם כל העבודה שאני עשיתי בעלייה, במחלקת עלייה במקסיקו וכולי, אני הייתי הרבה על המספרים והרבה על כל העניינים האלה, שבאמת היום שאני גר פה ואני כבר לא מתייחס כל הזמן עם המספרים של עלייה, אפילו זה משהו שמפתיע את הרצון של אנשים של התנועה שלנו, שהרוב מדרום אמריקה או באירופה, שרוצים לבוא לישראל להתגייס לצבא, או בוחרים ללמוד בישראל במקום ללמוד במדריד, או בברלין, או בבלגיה בעצמה, שהם בוחרים לבוא לישראל כי ישראל שווה, כי ישראל זה המקום. לא בגלל שאין להם אוניברסיטאות, הם אירופאים, הם יכולים להגיע לאוניברסיטה הכי טובה בעולם, אבל הם בוחרים לבוא לישראל וללמוד באוניברסיטאות של ישראל, כי הם רוצים לחיות פה. וזה קשור לדעתך גם למלחמה באיזשהו מקום? נראה לי שהמלחמה הזאת עשה תופעה של שתי תגובות. תגובה שמחזק את הקשר עם ישראל ומחזק את הזהות יהודית ציוני של האנשים, או הפוך, שמתרחק את האנשים מהזהות שלהם בגלל פחד, בגלל אנטישמיות וכל אלה. אני יכול להגיד שאולי זה לא רק בגלל המלחמה, או בזכות המלחמה, כמו שנאמר, יכול להיות שזה בעקבות המלחמה. אתה שמת לב לזה גם כשהייתם במקסיקו, שהיו כאלה שהפכו להיות יותר ציונים, שמו על עצמם יותר סימנים של זהות יהודית, ומצד שני כאלה שהתרחקו מכל דבר שקשור לישראל או לציונות? היה גם וגם. נראה לי שבמקסיקו היה התופעה הראשונה. הקהילה מתחזקת בזהות שלה, בציונות שלה, הצעירים של הקהילה. היה לי את הזכות להיות במטה של הארגון הצעירים של הקהילה היהודית במקסיקו, וניהלתי כמה פרויקטים בעקבות המלחמה. עשינו קורס הסברה לצעירים באוניברסיטאות, והיה לנו יותר מ-200 משתתפים, שזה לא משהו מובן מאליו בקהילה של כמות קטן, כמו שזה הקהילה במקסיקו.
ולא מובן מאליו במצב שזה לא נעים לדבר להשתמש במילות כמו ציונות, ציוני, אפילו יהודי. בכל הצעירים האלה באו כדי לקבל הכשרות וכדי להגן על הזהות שלהם באוניברסיטאות, וזה היה משהו מדהים. חלק מהם אלו גם אנשים שלא היו בבית הספר היהודי, אבל... כן. כן? כן, קרה לנו שהרבה תלמידים שהיו בבית ספר אמריקאי, שהוא לא קשור לקהילה, אבל הם יהודים, התחילו לבוא לפרויקטים של צעירים, התחילו לבוא לקבלת שבת בבית הכנסת, ולא בגלל הדת, בגלל זהות, בגלל השייכות, להמשיך ביהדות שלהם, כי הם הבינו שהם חלק מזה, והם גאים בזה. אתם קיבלתם חינוך ציוני בבית הספר, וגם למדתם עברית. אפילו יצא לכם לבקר כמה פעמים בישראל עוד לפני שעליתם לארץ. זאת אומרת שהייתם יחסית מוכנים למה שעומד להיות. אז השאלה שלי, אם למרות כל ההכנות האלה, היו דברים שהצליחו להפתיע אתכם. אז אני אסביר את זה בסיפור, שהגענו לישראל, הסוכנות היהודי, בסל ההטבות שנותנים בזכויות של העולים החדשים, נותנים מונית מהשדה תעופה למקום הראשון שלך בארץ. ואז קיבלנו את המונית, אנחנו 8 מזוודות, וזהו, ועלינו. התחילה הנסיעה, ופתאום שהמונית צריך לפנות שמאלה, להיכנס לחיפה, הווייז פחות עובד, הכל ירד, המונית עוצר ואומר לי, אז עכשיו לאן? ואמרתי לו, אבל אתה המונית. והוא אמר לי, כן, אבל אני לא מכיר. ואמרתי לו, אבל אני עליתי לפני 1.5 שעה, אז אין לי איך להגיע. והוא אמר לי, אבל אין ווייז, אין גוגל מפס, אין GPS, כי היינו בצפון, והיה תקופה שמדינת ישראל עשה שכל הצפון, ה-GPS ששם, מופיע כאילו אתה במקום אחר. ואז אמרנו, אז איך אנחנו מגיעים? והתחלנו להתווכח וזה, ואיך אנחנו מגיעים, ולהתקשר לחברים, ואז הדבר הראשון שקיבלנו היה ההפתעה הזו, אבל גם הנהג בתוך הלחץ הזה עזר לנו. הוא התקשר לכל מי שהוא יכל, כדי שתגידו לו איך להגיע למקום שלנו. וזה היה וואו. אבל לגבי השאלה שלך, אנחנו הבנו שהכל זה קשה. הכל זה קשוח. אין משהו כזה רגיל כמו שאנחנו מכירים. אבל כשהגענו לדוגמה, בפעם הראשון לרופא, לא הבנו איך זה עובד. לא הבנו שאנחנו צריכים להזמין תור, לא הבנו מה זה קופת חולים, לא הבנו כלום על המערכת רפואית, וגם בבנק לא הבנו כלום. אבל מה שכן מצאנו בכל מקום שהגענו, היה מישהו שיכול ומוכן לעזור לנו. וזה יותר ממה שהכרנו. באמת אנשים שעוצרים את העבודה שלהם, שעוצרים את העולם שלהם, רק כדי לעזור לעולה חדש, שהוא לא מבין את הדברים, זה היה משהו מדהים, וזה באמת, באמת עזר לנו להתיישב בישראל בחיוך, ולא עם בכי. אהרון, עכשיו אתם נמצאים כבר פרק זמן בישראל, ואתם לא עולים כל כך חדשים. עדיין יש לכם את אותה האופטימיות כמו שהייתה לכם בהתחלה, כשרק הגעתם?
אני יכול להגיד שכן. כן, אני ממש רומנטי עם ישראל, כמו שיכלת להבין עד עכשיו. אני עדיין יוצא מאותה בית שאני גרתי כבר שנה במשהו פה, ואני יוצא לרחוב בכל יום, אני מסתכל על העץ ששמה, אני מסתכל על הפרפרים, אני מסתכל על הרחוב, אני מסתכל על הסופר, ולדוגמה עכשיו הלכתי לאיזה סופרמרקט, וראיתי שמוכרים שופרים לקראת ראש השנה, וראיתי שמוכרים דברים שאומרים שנה טובה, בחג שמח, וזה פשוט משמח את הלב שלי. כי זה העולם שלי, זה המקום שלי, זה המקום שלנו. ורק בגלל זה החיוך יוצא לפנים. ואני לא צריך עוד יותר. פשוט זה המקום שלי, עם בעיות, עם זמנים לא טובים, או כן טובים, פחות טובים, בסוף זה שלנו. ועם משפט הסיכום היפה שלך, אנחנו נסיים את הפרק. אז אהרון, תודה רבה לך שהסכמת לדבר איתי, ושיהיה לך ולבת הזוג שלך המון המון בהצלחה בישראל. תודה רבה על הזמנה, ושיהיה רק טוב לכולנו. אז האם באמת המלחמה מובילה לגל עלייה לישראל? נראה לי שקשה עדיין לדעת, ועוד מוקדם מדי לקבוע. אבל מה שברור הוא שתחושת הסולידריות עם ישראל, יחד עם חוסר הביטחון שיהודים רבים מרגישים במדינות המוצא שלהם, מובילים להרבה מאוד התעניינות בנושא. גם מצד אנשים שלא חשבו על זה בעבר. ואולי זה בדיוק הצעד הראשון בדרך לגל עלייה חדש. לא במעשים מיידיים, אלא קודם כל במחשבות, בשיחות ובהתעוררות של קשר מחודש לישראל. מה אתם חושבים? אני רוצה שוב להודות לאיטיאל אברהם, אמילי לייטסטון ואהרון פוליקר, שהסכימו להתראיין לפרק ולשתף אותנו בסיפורים ובידע שלהם. בנוסף, אני רוצה לומר תודה מיוחדת לאיב, שעשה מנוי בעמוד הקופי שלי, ועכשיו יכול לקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים, כולל הפרק הזה, וגם עוד מלא תרגילים שפתוחים רק למנויים. טוב, יאללה. הפעם יצא לי פרק מה זה ארוך, אבל אני מקווה שנהנתם ושהיה מעניין. אז להתראות, ואנחנו ניפגש כרגיל בפרק הבא של פשוט עברית.